עברנו משבוע שעבר חוב על סוגיית פגימת אבן וסוגיית אבן שנגע בברזל. כן, אז המקור אבן פגומה, הסוגיה במסכת חולין שמדברת על מה שמקור מספר 3 בדף הקודם, אמר רב הונא בר קטינא, 3 פגימות הן. פגימות הכוונה שיש, האבן לא ישרה, שהאבן היא, יש כמו שיניים כאלה, אפילו שהן קטנות בדבר. הגמרא אומר שיש 3 דברים שיש כאלה שהם פוגמים, שהם חסרונות: פגימת עצם בפסח, פגימת אוזן בבחור, פגימת מום בקודשים. ורב חיסדא אמר רב פגימת סכין ואידך בחולין לא קמיה, וכולם פגימתם כדי פגימת המזבח. כביכול משמע מפה שהמקור הזה פגימת המזבח, כלומר דבר מדברת רק עצם הדין שלכל אחד יש מקור בפני עצמו, מה המשמעות של הפגימה בכל דבר ודבר, אבל השיעור הוא פגימת המזבח. וכמה פגימת המזבח? כדי שתחגור בציפורן, כלומר תחגור בציפורן, הכוונה שתחגור, כלומר שהציפורן מרגישה, כלומר שהציפורן אם היא עוברת על הדבר, היא מרגישה שיש לה ירידה ועלייה בהליכה שלה, ולכן זה מה שזה פוסל את המזבח, את האבן של המזבח. וכנ"ל מה שהגמרא מדברת גם על הדברים האחרים. מה הגדר הזה של פגימת המזבח? מה המקור שלו? מה האיסור שלו? כן, אז רש"י, הרמב״ם ורש"י והראש הביאו, כן, הגמרא שם במסכת חולי שמדברת על כמה, שהגמרא אמרה שפגימת המזבח כדי שלא תצפור, והגמרא מביאה לכאורה מחלוקת שיש ברייתא שכתוב שם שרשב"י אומר שזה טפח ורבי זמן יעקב אומר שזה כזית וזה הרבה יותר גדול. לוקשי אבא סידא אבא אבנה, אז מה התירוץ הזה? אז הגמרא, הרש"י וכנראה הרמב״ם מבינים שבאבנה זה קולדו. אומר רש"י, באבנה קולדו, כלומר תחגור ציפורן שזה נקרא קולדו, זה באבנה, באבן עצמה, כאשר יש, אבל אם זה בסיד שבין אבן לאבן, אם יש, זה כבר מספיק אפילו משהו יותר גדול. ומדוע באבן זה דווקא שיעור כזה מהותי? אומר רש"י, בגלל שכתוב בפסוק אבנים שלמות. כן, נזכרנו כבר בפעם שעברה, הפסוק אבנים שלמות מופיע בדברים, במזבח שבהר עיבל, אבנים שלמות יבנה את מזבח השם אלוקיך, שזה האבן של מזבח עיבל, ולמדו מאותו מזבח שנבנה בהר עיבל גם לכל המזבחות השונים, למזבח של המשכן בשילו, למזבח של המקדש, צריך להיות אבן שלמה, והגדרת שלמה זה לא פגומה, כלומר כאשר היא פגומה זה חיסרון שהיא לא שלמה. ומכוח, לכן, כמו שרש"י כך כתב, לכן גם הרמב״ם, שהרמב״ם כתב אצלנו בהלכה י"ד, כל אבן שנפגמה כדי שתחגור בה הציפון כסכין של שחיטה, הרי זה פסולה לכבש ולמזבח, שנאמר, אבנים שלמות תבנה את מזבח השם. כן, אותו פסוק שנאמר בדברים, במזבח עיבל. כן, ולכן כתב הרמב״ם בהלכה ט"ו, הבונה אבן פגום עובר בעשה. כלומר, מי שיש לו אבן פגומה והוא שם אותה במזבח, הוא עובר בעשה. כלומר, זה לא, זה איסור עשה. זה לא שהוא לא קיים, אלא יש איסור עשה. כן, מה הוא עשה? מה שאמרנו, אבנים שלמות תבנה. התורה מצווה לעשות את זה אבנים שלמות, וממילא מי שבונה אבן לא שלמה, הוא עובר בעשה. זה האיסור הזה, כלומר, זה לא לאו, אלא זה עשה. מה הדין בסיד? לא הבאתי את זה, זה מופיע בפרק ב' בהלכה י"ח. מה לא אמרה בסיד באבנה? למה שבאבנה זה כשתגור בקציפורן, ובסיד אז... בסיד, מה פסקו במחלוקת? מחלוקת רשב"י ורבי אלעזר בן יעקב. אז כנראה הלכה כרבי אלעזר בן יעקב, הרמב״ם, אם תפתח אותו, תראה בפרק ב'.
בבית הבחירה הלכה י"ח, שם הרמב"ם מביא, מזבח שנפגע מבניינו, אם נפגע מבניינו טפח פסול, פחות מטפח כשר. ולפי הגמרא הכוונה, זה לפי לפי רשב"י, כן? למה הוא פסק כרשב"י? פה הפוסקים מדברים, בדרך כלל הלכה כרב אלעזר בן יעקב, שהוא קו נקי. אבל פה מראי קורקוס המשתנים מדברים פה. פרה בדבר כשר, והוא של אוהב בנשאר אבן פגומה. כלומר שבנשאר לא תהיה אבן פגומה, לפי מה שלמדנו בפרק א', שאם זה באבן, זה דרגור ציפורן. בסיד זה... יש שיטה מעניינת, שהיא שיטת היראים, הוא נהיה בזה על שאלות, הוא הופך את, את השיטות. כלומר, הוא אומר שאבן זה טפח ובסיד זה כלשהו. הוא עונה בזה על שאלת התוספות, שתוספות שואלים איך בעצם אפשר לבנות מזבח. אחת השאלות הקשות שתוספות נשאר בהן בצורך, איך אפשר לבנות מזבח? כיוון שלכאורה בצורה כזאת היא שלא תהיה בו אבן פגומה כחגירת ציפורן, כלומר שהאבנים צריכות להיות ישרות, איך אפשר? בברזל אי אפשר ליישר, אז איך אפשר לבנות ציפורן? איך אפשר לבנות מזבח שהאבנים שלו יהיו ישרות? ולכן, כך מסביר התועפות ראים על היראים, היראים פתח את הבעיה שהוא אמר שהסיד מיישר. כלומר, האבן באמת היא לא תהיה שלמה, אבל מיישרים את האבנים על ידי סיד. לכן, לפי הבנתו, סיד זה בכלשהו. ובסיד אתה יכול לעשות בעיה, אתה צריך להשתמש בברזל. לכן, בסיד זה בכלשהו ובאבן זה טפח. הוא הפך את השיטות, לא כמו רשי והרמב״ם. התוספות שואלת זה עוד מעט, נדבר על זה עוד מעט. כן, המשנה למלך שואל בעקבות מה שאמרנו שיש עשה במקור מספר 4, שואל המשנה למלך, יש לי לדדק, למה לא מנה זה בכלל הישים? כלומר שנקצבים לנבות המזבח מאבנים שלמות שלא יהיה בהם פגם. כן, הרי ראינו שיש שיטת הרייבד שכן מנה את זה כמצווה בפני עצמה. כן, הוא שואל על הרמב״ם, אם לפי הרמב״ם יש עשה של אבנים שלמות תבנה, זה לא נמנה במניין המצוות. כאילו זה איזשהו פרט בדיני, אבל זה לא נמנה במניין המצוות, המצווה הזאת לבנות מן. אז הוא שואל, למה לא, אם אתה סובר שזה עשה, למה לא תמנה זה כמצווה בפני עצמה, כאחד מתרי"ג? כלומר, העשה הזה של הרמב״ם, הוא אומר שזה עשה, אבל זה לא עשה שהוא במניין המצוות, זה עשה שהתורה רוצה ככה שיהיה, אבל זה לא נמנע כאחד מתרי"ג. אומר המשנה למלך, על פי מה שאנחנו כבר למדנו כבר בעבר, מי לא קשה כלל, וזהו חלק ממצוות ועשו למקדש. דרבנו כלל בזה כל מה שנעשה בבית המקדש במצווה אחת, והוא שציווה שעשו למקדש, ואחר כך בער מקדש זה, איך עושים אותו, יהיה בו כך וכך. כמו שראינו שלפי הרמב״ם הכלים צריכים להיות הם חלק ממצוות המקדש. אז אומר רבי שלמה מלך, לא רק הכלים הם חלק ממצוות המקדש, גם צורת עשיית הכלים, היינו איך לעשות כל כלי וכלי, שזה גם סוג של איך לעשות מצוות עשה, אבל הכל חלק מהמצווה הכללית של בניין המקדש שכוללת את כליו וכוללת גם את כל הפרטים. מקדש זה יהיה בו כך וכך, כגון מזבח בשולחן ונורה, וחזר ובאר בתוך כל פרט, מזבח זה יהיה מאבנים שלמות, ונמצא, ועשה זה את האבנים שלמות, גם כי נכלל באומרו ועשו לי מקדש. כן, המשנה במידות, היא מפרטת את כל ההלכות שהרמב"ם כתב פה, כולם מצויה במשנה במידות, את הנקודה של מה שכתוב שם. ושם כתוב גם כן שמה שאני לא קיצת אותנו פה את המשנה במידות, שהאבנים גם פסולות. כלומר זה לא רק מצוות עשה לעשות את האבנים האלה, לבנות אבנים שלמות, אלא זה גם פוסל. כלומר היה יכול להגיד לו שזה באמת עשה, אבל אם לא עשית את זה ככה זה לא, אלא שזה פוסל. והוא אומר שחוץ ממצוות העשה, אם האבן היא לא שלמה אז האבן פסולה, וכשהאבן פסולה אין ברירה, צריך להוציא אותה. מה החידוש לא ידענו את זה לפני? מה זה? לא ידענו את זה לפני. איך ידענו? שאם אבנים שלמות תהיה,
יכול להיות שזה מצוות עשה, אבל אם לא עשית את זה, אולי זה לא בסדר, אבל למה זה פוסל? זה לא היה מחייב שזה יפסול. יכול להיות שיש לך מצוות עשה, לא קיימת מצוות עשה בשלמותה, אבל אם פסלת, מעין הדיון שדיברנו בעבר, על האם הכלים מעכבים זה את זה. אם אתה אין לך, חסר לך כלי מהמקדש, חסר לך מנורה, אז האם זה מעכב את כל עבודת המקדש, כולל במזבח החיצון? אתה יכול להגיד שיש לך מצוות עשה שלא קוים בשלמותה של עשו לי מקדש, שאתה צריך שכל הכלים יהיו, אבל אם זה לא נמצא, אולי זה לא מעכב, אתה יכול להקריב על המזבח. אז כנל פה אתה, הדיון. אבל המשנה אומרת שזה פסול. כלומר, באמת גם במשנה לא מבורש לחלוטין האם הפסול הוא פסול דאורייתא או דרבנן, האם זה פסול דאורייתא שהתורה אמרה שזה מעכב, או שרבנן אמרו שזה פסול, אבל בפשטות אפשר להגיד שזה פסול, זה מדאורייתא, אבל צריך לזה מקור לכאורה. מאיזה פסוק למדנו שזה גם מעכב? אם זה פסול מדאורייתא, זה לא מעכב. לכאורה זה לא מעכב מדאורייתא, רק בנם בו אמרו שזה פסול. נפקא מינה שיכול להיות שאם בן אדם יבוא ויקריב, אז הוא קיים את המצווה. מה? זה חלק מהדיון פה. אז מפורש במשנה, במשנה במידות, ומפורש ברמב״ם, זה מה שהרמב״ם כותב. הרמב״ם כתב הלכת את זין, אבן שנפגמה או שנגע בברזל לאחר שנפגמת בבח ומקדש, אותה אבן פסולה והשאר קשורות. הרמב״ם פסק, כמו שאם בונים, הרמב״ם חידש אפילו לא רק זה, אם בונים אבן פגומה, אז עוברים בעשה, אבל זה לא פסל את כל, לכאורה, הרמב״ם אמנם לא הביא את זה, אבל הפוסקים דנים, זה לא פסל את כל המזבח, אלא האבן הזאת פסולה וצריך להוציא אותה, אבל אם הוא בנה מזבח מושלם, ואחרי זה הוא נפגמה מאיזושהי סיבה, אז גם כן, זה מה שכתב הרמב״ם, זה מה שמופיע שם במשנה במידות, שהאבן הזאת היא פסולה, אבל כל השאר קשרות. ועד שלא מוציא אותה לא יכול להקריב? זאת שאלה באמת טובה. אני בשיעור שעבר אמרתי שאפשר להקריב, כיוון שלכאורה הבנתי שהמשמעות שהאבן השאר קשרות, זה אומר שלא רק השאר קשרות אלא גם המזבח קשר, והכוונה לכאורה עם המזבח קשר הכוונה שגם אפשר להקריב עליו. אבל יש סוגיה בזבחים בדף נ"ט ובדף ס"ח, מושג שנקרא מזבח שנפגם, שמזבח שנפגם אז כל הקודשים שנמצאים שם פסולים, ואי אפשר לאכול, קודשים שמצוותם באכילה כי בזמן שהמזבח פגום, ויש לזה מקורות. אז יש מושג של מזבח שנפגם. מה זה מזבח שנפגם? אם אני אחבר את הסוגיה בדף נוטט לסוגיה פה, ברור שיש מקום לחבר אותה, אבל לכאורה אם מזבח שנפגם, הכוונה כמו פה שהוא נפגם, ולכאורה אפשר להגיד הכוונה שמזבח שנפגם הוא לא נפגם כולו, לא כל האבנים, אלא מזבח שנפגם אפילו שאבן אחת נפגמה, או בשתי אפשרות הפגימה, או אבן שנפגמת באבן אחת בכלשהו תחקור ציפורן, או אם הסיד נפגם בכדי טפח לפי מה שפסקנו, זה נקרא מזבח שנפגם. עכשיו, אז גם עם השאר קשרות, אבל מה, אם הדין שם פשט, באמת אני עדיין מחפש את מישהו שמחבר את הסוגיות. אם מזבח שנפגם בדף נ"ט זה כמו המזבח שפגום פה, למרות שפה זה אבן פגומה, אבל אם האבן פגומה גורמת שעדיין זה קלקול, גם אם השאר קשרות, אבל עדיין האבן הפגומה הזאת גורמת לכך קלקול, אז יכול להיות שהאבן הפגומה הזאת כל זמן שהיא נמצאת, היא חלה לידי מזבח שנפגם, שזה כולל פסול קודשים ופסול ואפשרות אכילה. שחייבים לתקן אותה, ועד שלא מתקנים אותה כבר אי אפשר. ככה, שלא כמו שאמרתי בפעם הקודמת, שאני הבנתי שאם השאר קשרות, הכוונה גם המזבח קשר. אבל זה לא מחייב, יכול להיות שהכוונה שהשאר קשרות לכוונה שלא צריך לפרק את כל המזבח, אלא רק את האבן הזאת, אבל עדיין אותה, אתה צריך לתקן, ולא רק שהיא פסולה, אלא אולי גם פוסלת את האפשרות להקריב במה הזה. יש סוגיה בסוכה שאני צריך לראות אותה, אבל לא... המזבח פסול שאומר זה מזבח פסול שהמזבח שאי אפשר להקריב עליו הוא נקרא מזבח שנפגם. הכינוי בגמרא מזבח שנפגם. לא כתוב שמה, יש שם מושג מזבח שנפגם.
לא כתוב באיזה רמת דגימה הוא. הביטוי בגמרא, בשני הדינים האלה, הוא נאמר מזבח שנפגם. אחת מהראיות של הגמרא באמת מביאים את המושג של מזבח בזמן המדבר, שהיו לוקחים אותו. הוא נקרא כמו מזבח שנפגם, ששם באמת לקחו וטלטלו את כל המזבח. שמשווים אותו לסוגיית מזבח שנפגם. המזבח בזמן המסע, לא בזמן שהוא נמצא במקומו. הגמרא משווה זה שזה כמו מזבח שנפגם, שהמזבח הוא בתנועה, הוא בתנודה, הוא לא במקומו. אז שם כל המזבח באמת הוא נע. אז אולי מזבח שנפגם הכוונה רק כולו. אבל קשה להבין, לא ברור שהאם באמת זה מתייחס רק לזה. הגמרא בסוכה מביאה את המקרה שזרקו את רוגים על הכהן שניסך את המים על רגליו, ואז זה פגע במזבח וזה עשה בו איזושהי פגימה ושמו מלח כדי לסתום את זה, אבל אולי שם הסוגיה היא קצת, לא, צריך לראות שם. ואז מה שכתוב במזבח שנפגם זה לא, זו, אז האחרונים מדברים על זה, שלא, שהרמב"ם עומדה מביא את המקרה. הדין הזה שהרמב"ם כתב פה, הוא מופיע במשנה, במידות. התכננתי להביא את המשנה במידות. המשנה במידות מדברת על... כן, הכסף מי שאתה פה מצטט אותה, נפגמה אחת מהן היא פסולה וכולם קשרות. כן, אבל הוא לא מביא את ה... לא, לכאורה, כן, הרמב"ם דיבר, המקרה שמופיע במשנה זה המקרה שאותו ציטט הרמב"ם, שזה הכוונה שהמזבח נבנה בסדר והיא נפגמה לאחר בנייתו. אבל האם נגיד, יש דיון באחרונים, האם נגיד שאם מראש בנו את זה פגום, אולי מראש עשו משהו לא תקין ולכן אולי זה כן קלקל את הכל, ואז כבר לא רק האבן הזאת אלא כל המזבח, כל האבנים זרות, אבל האחרונים רוצים לומר שזה, לא, שזה גם כן אותו דבר, שכמו שהרמב"ם אמר שמי שבונה אבן אחת הוא עבר בעשה, אבל עדיין הוא לא אמר שמי שבנה אבן אחת פגומה, אז כל המזבח פסול, זה הוא לא כתב את הדין הזה. מיד אחרי זה הוא כתב את הדין שאבן אחת פגומה, למרות שהוא כתב אותה במקרה של אחרי שכבר האבן הייתה, היא נפגמה אחרי שהיא הייתה בנויה, היא נבנתה שלמה. כן, פה במקום מספר 5, ששם על המשנה שהיא פסולה וכל השאר קשרות, אז כותב הראש, הוא מסלקין אותה ומניחים אחרת במקומה, ולא המזבח בכך. כלומר, מה שהרמב"ם אומר שהיא פסולה ולא שאר האבנים, ולא המזבח, המזבח לא נפסל ולא, ודרש במחילתין. כן, הראש מבין שהחילוק הזה שדווקא אבן ולא כל המזבח, הראש מבין מקור במחילתא. לא תבנה את אין גזית, גזית אין, אין גזית אלא גזוזית. מה זה גזוזית? שעונף עליהם ברזל. ורבי נתן, רבי נתן אומר, הרי שבנה בו שתי גזוזות שעוניף עליהם ברזל. כן, הראש מדבר פה על מקרה של נגיעת ברזל, אבל הראשונים משווים גם את נגיעת ברזל לפגומה, עוד מעט נראה את זה. כן, נפגמה אחת מהן היא פסולה וכולם קשרות. זה הדין שכתוב, כן. כן, אז עכשיו הראש הביא מקור באבן שנגע ברזל. הרי שבנה שתי גזוזות שניף עליהם ברזל, פה הראש דיבר במפורש המקרה בת מחילתא, שבזמן הבנייה הוא כבר מראש בנה אבן שנגע בברזל שהיא פסולה. שומע נראה המזבח פסול כולו? האם ישב ואמינה? תלמוד אמר לא תבנה את אין גזית, אין פסול שם כל המזבח כשר.
במקור הזה שהראש הביא, שזה לומדים מפסוק, שהפסוק הזה אומר שאת החינוק הזה, שדווקא אין פסולות וכל השאר קשורות, זה פסוק מפורש, לפי הבינת הלמדות זה מפסוק. ומשמע לכאורה שאלמלא הפסוק, הייתי אולי חושב שכן כל המזבח יהיה פסול. מה פירוש כל המזבח יהיה פסול? הכוונה יכול להיות שגם האבנים הקשורות נפסלו, וצריך לפרק את המזבח ולבנות אותו מחדש, גם את האבנים הקשורות, לא לקחת האבן הבודדת, להוציא אותה ואת השאר להשאיר מונות, אלא לפרק את הכל ולהחזיר אותם, אולי לא בהכרח שאחרי שהוא פרק, הוא כבר לא יכול להשתמש באבנים הקשורות, כמו שאולי לא חל בהם פסול עצמי, אבל הוא צריך לבנות מחדש את המזבח. כך הייתי חושב, ולפי הפסוק הזה, הוא זה שאמר לי שרק האבנים האלה פסולות באשר כשר. לפי המקור של הראש, שזה הראש הביא את זה כמקור לדין הזה שלי פסולה והשאר קשורות. אז הראש הביא את הפסוק הזה לגבי נגיעת ברזל, אבל למרות שהמשנה דיברה על אבן פגומה, אבל יש סברה של הכסף משנה שבעצם משווים את דין אבן פגומה לדין נגיעת ברזל, אף על פי שיש כאלה שמחלקים, אבל זה מה שהרמב״ם משווה פה. זה באמת שהראש אומר שעבר לא יודע קשר, לעכשיו להקריב על הרב הפי שיש להם לרוב? זה מה שאני התלבטתי. אני בהתחלה חשבתי שככה, אבל לאור הסוגיה של מזבח שנפגם, אז מה ההגדרה של מזבח שנפגם? לכל המזבח שנפגם הכוונה אבן אחת מן המזבח שנפגם, או המזבח נפגם? מה זה המזבח שנפגם? הייתי לדבר על חלקים דומיננטיים במזבח, יש כמה חלקים דומיננטיים במזבח. הגמרא בזבחים סבך ב' מדברת על ארבעה דברים שמעכבים במזבח, שזה קרקוב וארבעת הפינות ומרובע, יש כמה דברים שמעכבים. אם תגיד שמשהו פגע במעכבים, אז אני יכול להבין שזה פוסל את הכל, כמו שכמו שהדברים האלה מעכבים בעשייה של המזבח, ובלעדי זה המזבח הוא פסול, אז גם הדברים האלה, אם אחרי שבנו אותם הם התקלקלו, אז אני מבין שיכול לפסול את כל המזבח. אבל אם פה, שזה דין בצורת העשייה, אבל זה לא דין מעכב, האם זה מעכב את כל המזבח, אולי יש מקום לחלק, יכול להיות שמזבח שנפגם זה רק אחד מאותם ארבעה דברים שעליהם נאמר שהם מעכבים. אני עדיין לא ברור לי, אבל אני מחפש את זה, אני צריך לסתכל בזה. כן, עכשיו לא רק, כן, התוספות שואל, תוספות במקום מספר 8, בחולין, שואל, זה תוספות שמופיע בכמה וכמה מקומות בשס. אם תאמר ריח בנו המזבח, דענה ימצאו אבנים בלי פגימה. כל אבן, כלומר, יש דיון אמנם באחרונים, מה קורה עם האבן, האם יש לחלק בין אבן שנפגמה מתולדתה, או רק אם נפגמה על ידי מעשה אדם. יש אחרונים שרצו לומר שאבן, אם הייתה כך בתולדתה, זה לא פוסל. רק אם נפגמה על ידי מעשה, למרות שלא כתוב בפסוק, כתוב אבנים שלמות, לא כתוב שזה דווקא על ידי מעשה אדם, אבל החזון איש במפורש כתב שכיוון שהדין הוא פגימה, זה לא משנה אם זה בידי שמיים וזה כך היה מראש או שזה בידי אדם. כן? אבל לפי תוספות גם ככה נשמע. איך ימצאו אבנים בלא פגימה? איך אפשר שאם תמצא אבנים בלא פגימה, אבנים, אולי התוספות מבין שגם אבנים מקוריות רובם הם לא בדיוק ישרות, וצריך כדי שהאבן תהיה ישרה צריך ללכת למחצבה וליישר אותה, אי אפשר לבנות. ואם החליקו בברזל יקו איסור עד לא תלניף עליהם ברזל, ולכל הממענה מרדי שמיר. אולי נגיד שיש את התולעת שמיר שהיא חותכת אבנים, יש את הכוח כזה לתוך אבנים, אומר התוספות, כותב בתוספות מוכיח ששמיר, התולעת הזאת דהכוח די שמיר נמי לא יהיו חלקות שלא תחגו בהם הציפורים. מאיפה תוספות יודע? אולי שמיר זה משהו תולעת כזאת דייקנית והיא לא משאירה פגימות. תוספות מוכיח הזה מסכת עבודה זרה, זה סוגיה שדיברתי עליה לפני חנוכה שנה שעברה, על המזבח ששיקצו אנשי יוון.
שגבי מזרח שהסיקו אנשי יוון וגנזו בית חשמונאי, והגמרא שאלה למה הם גנזו אותם, איך הנה עביד נתברינו, האם ישברו אותם כדי לבטל את זה מהעבודה זרה שהיוונים עבדו, אבנים שלמות אמר רחמנה, אי אפשר לשבור אותם כיוון שיש דין שצריך להיות אבנים שלמות ולא שבורה, ננסרינו, האם אחרי שישברו אותם כדי לבטל עבודה זרה ינסרו אותם להפירוש לעשות בלא פגימה, לא תניף עליהם ברזל אמר רחמנה, ולכן אמרה הגמרא אין ברירה אלא לגנוז אותם, אי אפשר להשתמש בהם בתור אבני מזבח מחדש. שואל תוספות, ואשת להבדין על ידי שמיר, תוספות מוכיח שהיה שמיר בבית שני, יש דיון על זה, תוספות מוכיח מכמה מקומות שהיה תולעת שמיר גם בבית שני, זה לא חלק מהדברים שבבית שני לא היו, אז למה לא השתמשו בשמיר? אלא ודאי, ואשת להבדין על ידי שמיר, ואז היה אפשר ליישר את האבן בלי פגימה, אלא ודאי שמיר אין עושה את החלקות שלא תחגור בהם הציפורן. מסקנת התוספות לא השתמשו בשמיר כיוון שזה לא יפתור את הבעיה, כיוון שגם אחרי שעשו עם שמיר עדיין יהיה פגימה ולכן אי אפשר להשתמש בשמיר. אז איך עשו אבנים? נשאר שאלת התוספות במזבח, ויש לומר בפרק הזה מקומל משמע שבנו אותם באבנים קטנות חלקות שלא היה בהם שום פגימה כגון חלוקי אבנים של נחל. טוב, תוספות אומרים החינם, אבנים גדולות כמו שבונים את האחד, כמו שבונים בתים, זה אי אפשר. אבנים קטנות, שבאמת כנראה זה גם אולי מאוד קשה, איך לשים אותם ישרות, שזה יהיה בצורה ישרה, לקחו אבנים קטנות חלקות, לא אבנים גדולות שצריכים לחתוך אותם, אבנים קטנות חלקות, ככל חלקי אבנים של נחל, ומהם בנו את המזבח. זאת הברירה היחידה שאתה שאת מוצא, איך אפשר לבנות מזבח. אבל אם מותר למשל, קחת אבן גדולה, לזרוק אליה, כאילו, ליישר אותה לידי מים. כן. בימינו אין בעיה, יש לייזר, אז ברוך השם המודרניזציה תעזור לנו, הלייזר כנראה הוא יותר טוב משמיר, כמה שהוא בטח סביר שהוא לא יעשה, הוא חותך טוב, אבל תוספות שואל בזמנם. אז זה מה שתוספות עונה על המזבח, ומי לא קשה לגבי בית מקדש, נמי. טוב, זה שתוספות שואל על בית מקדש. בכל מקרה תוספות, העצה היחידה ש... יש בעיה של פגימת ציפורן? מה? שמיר בטוח הוא, אין לו עושה פגימת ציפורן, אבל הוא לא פוגם עם טפח. לא, לא, לא דיבר על טפח. מה השאלה שלך? שבית המקדש. כן. מה שיעור הפגימה של בית המקדש? עוד לא דיברנו על בית המקדש. אנחנו כרגע מדברים על מזבח. כל הדיון שלנו כרגע... גם זה על מזבח, הפסוקים גם שמובאים פה זה אבנים שלמות יבנה, זה על המזבח. איפה התוספות מביא את העניין של המקדש? מה? הקושיה של זה לא תוספות, זה הגמרא הברייתא שהבאתי פה במקום מספר 6 בתוספתא במגילה, כן, מדברים שמה שלא רק אבני המזבח צריכות להיות שלמות, גם אבני היכל והעזרות גם הן צריכות להיות שלמות, כלומר גם ההיכל ששם נמצא הקודש הקודשים, הקודש וקודש הקודשים, גם העזרות, המחיצות של העזרות, כן, עזרת השכינה, עזרת ישראל, גם היא צריכה להיות מאבן שלמה. ועליהם מותר לפגוע זה. מה? ועליהם... או, נכון, זה מה שכותב הכסף משנה. גם הן צריכות להיות שלמות. כן, כותב הכסף משנה במקום מספר 7, בסופו שקראנו את החלק הראשון שלו, כותב... וכן הדרך חלב העזרה שלמות, נראה שלא כתב כאן לעניין שלא יהיה בהם גם, כי דכתיב אבן שלמה מסע נבנה. כלומר, מה המקור לגבי אבני היכל שגם הם צריכים להיות שלמות? הרי זה כתוב רק לגבי מזבח, אז זה היה פסוק שנאמר במלכים, אבן שלמה. כמו ששם יש אבן שלמה והמשמעות של שלמה לפי מה שהבינה הגמרא זה לא פגומה, אז גם פה כתוב אבן שלמה. אבל אומר תוס, אומר הכסף משנה, אבל באבני היכל יש תקנה לפחות לפי רבי נחמיה. היו מסתנים ומושמים אותם בכלי ברזל בחוץ, ומכנסים אותם, כמו שכתב לאל, מפצים ומסתנים אותם בחוץ. מה שאי כן באבני מזבח, שאסור להניף עליהם ברזל. כן? אבל תוספות, נחזור למקום מספר 8, אומר שהיה לו הסבר לגבי
איך לבנות את המזבח על ידי אבנים קטנות, אבל ראינו, אם אתם זוכרים בשיעור שעבר, מחלוקת רבי נחמיה ורבי יהודה, שלפי רבי יהודה גם אבנים של ההיכל גם בחוץ אי אפשר לעשות בהם. לכן תוספות שואל לפי רבי נחמיה, בתוספות בסוף מקור שמונה, ומי הקשה גבי בית מקדש כתיב אבן שלמה מסע נבנה, שגם היא צריכה להיות שלמה, וכמה רבי יהודה בפרק גדול הופעה, בית המקדש נבנה על ידי שמיר. שרבי יהודה שאל, שהוא שאל איך בונים אבן שלמה באבני המקדש, הוא ענה על ידי שמיר. ולפי מה שתוספות הוכיחו ואמרו שככה זה מיושם במזבח, שמיר עושה פגימה. אז אם שמיר עושה פגימה ובגלל זה אי אפשר לבנות את המזבח על ידי שמיר, אז איך אפשר לפי רבי יהודה לבנות את אבני ההיכל והזרה על ידי שמיר? זה עדיין עושה חגירה, אז ותוספות נשאר בזה בקושיה. על הקושיה של תוספות יש שני תירוצים, תירוץ של מארי קורקוס ותירוץ של החזון איש. המארי קורקוס במקום מספר 9 כותב, ונראה שפגימת אבני החל והזרות אינם פוסטות בחגירת הציפורי לבד. כלומר הוא רוצה להגיד, למרות שיש אבן שלמה, אבל השיעור של פוגם באבן מזבח הוא לא השיעור שפוגם באבני החל. מה הסברה שלו? הוא משתמש בהוכחת התוספות שבסותם מוכח שבית המקדש נבנה על ידי שמיר. לפי מי? לפי רבי יהודה, זה מה שאמרנו, ואנה לא קמים כעיסוג וכולי וכולי. הוא ממשיך הלאה, ואנה לא קמים כעיסוג וכולי וכולי. הוא ממשיך הלאה, ואנה לא קמים כעיסוג וכולי וכולי. מכל מקום מוכח דבר שמיר יכולים לבנותו. כלומר ראינו שלפי רבי יהודה בונים על ידי שמיר את אבני ההיכל והזרות, ובעבודה זרה התוספות מביא שוב פעם את ההוכחה של תוספות שמוכח ששמיר עושה חגירת ציפורן, ולכן אי אפשר היה לבנות על ידי שמיר את אבני המזבח. ממשיך אמר, אם כן איך בנו הבית בשמיר? אז עכשיו הוא עונה שאלת התוספות, תוספות נשארו בקושייה, אבל הוא עונה, אלא הכוח אין חגירת ציפורן פוסלת באבני מקדש. כלומר חגירת ציפורן, השיעור שמופיע בחולין, חגירת הציפורן הוא רק באבני מזבח, אבל באבני היכל והזרות גם אם צריך להיות שלמה, אבל השיעור הדק אחד הזה הוא לא השיעור של חגירת הציפורן. ולמה, מה החילוק? הרי פה כתוב שלמה ופה כתוב שלמה. אומר מארי קורקוס, אבל באבני מקדש הוא מזבח שייני דחמירי דאב ומדאורייתא דכתיב אבנים שלמות תבנה, משמע דקפית קרא פגימה כל והוא, שהרי אינם שלמות, אבל אבני מקדש לא קפית קרא ומדרבננו. זה חידוש גדול שלו. כלומר הוא סובר שהפסוק של אבן שלמה מסע תבנה שנאמר במקדש באבני היכל והזרות, זה פסוק בדברי קבלה, אז זה לא דאורייתא, אין לנו מקור דאורייתא. תוספות הבינו שזה גילוי מילתא, אז אבן שלמה שנאמר בהיכל זה גילוי מילתא, שזה כמו אבנים שלמות של המזבח, ולכן זה גם דאורייתא. הוא מבין שלא, זה דרבונון, וכיוון שזה דרבונון ממילא הוא מבין שיש לזה נפקא מינה, שלא צריך להקפיד על זה הקפדה יתרה כמו באבני מזבח שצריך להיות אבן שלמה כדי חגירת הציפורן, ודי שיהיה פוסל כלשהו פגימה נראית לעד ילעיים שכל הרואה אומר שהיא פגומה. כמה אז השיעור של אבן שלמה? כלומר הרמב״ם לכאורה החילוק שלו הוא לא מופיע ברמב״ם, הרמב״ם בהתחלה כתב בהלכה י' את כל מה שנפגמה פסול הכבש של המזבח, ואחרי זה בהמשך הוא כותב וכן אבני היכל והזרות שלמות היו בהלכה י' כן? אומר אמרי קורקוס, למרות שזה גם עליהם כתב שלמות, אבל זה לא אותו שיעור. פה לא שיעור שכתוב בתחילת ההלכה באבן מזבח שזה חגירת ציפורן, פה זה שיעור הוא נראה לעין, או אולי כמו בסיד, או אפשר שיעורת טבע כפגימת בניין המזבח שזה בסיד. מה? שמה? הוא אומר, כל אבן שנפגמה כזה, זה כמו בעצמכם כסכן שהם שיטה, אולי זה פצועה על הכבש, על הצבעה, שנאמר, אז הוא אומר, וכן אבני היכל הגרם, הם היו שלמות, ואומר, באבני היכל הזרות שנפגמו שהם כמו סלות, או אפילו נגיד את הפסוק של מלכים. הוא אומר, זה גם היה ככה, כאילו, אם יש מקדור כמו עידור, או כמו... כן. טוב, אתה עכשיו אחרי שהוא אמר, אז אתה אומר... הייתי יכול בפשט להבין שמה שמסיים בסוף שלמות, כמו השלמות הראשונות, וכן, אפילו הוא משווה את זה לזה.
עכשיו הוא אומר לא, זה רק לעיקרון אבל לא לשיעור. למה הוא להביא את הפסוק שהבת שלו מסלמת? זה שאלה סתם, למה הוא להביא את הפסוק? אתה צועק, זה שאלה. אבל מאוד מדוקדק מבחר. טוב, זה שהוא לא הביא את הפסוק זה עדיין לא אומר. אז מה, אתה יכול להגיד שזה שהוא לא הביא את הפסוק זה אפילו, הוא לא מסתמך על הפסוק, אלא מה זה מדרבנן, זה פשוט דינא דמשנה. רק מדין משנה זה רק סוג של חומרא בעידו. בוא נראה שהחזון איש באמת לא סובר ככה. החזון איש במקור מספר 10 כותב, וכן בדין שלמות כלל הרמב״ם שם הלכה י' ד' עזרות, כמו שאמרנו, למרות שהפסוק דיבר על המזבח, הרמב״ם כלל את העזרות, אבל זה לא הרמב״ם כמו שאמרנו, זה מפורש במשנה. אבל לא רק זה, המפורש במשנה שאבן היכפל שנפגמה פסולה, וזה לא רק בגמרא תמיד, זה לא תמיד, זה הכוונה במשנה במידות. וכתב הרמב״ם שם שאם נפגמה פסולה, והיינו כמו שכתבתי לילד, זה היה ובכלל הכל בכתב. אם אתם זוכרים את החזון איש שדיברנו בסוגיה של בדף הקודם, שהוא דיבר על שהוא הזכיר שם שכל מה ששלמה עושה זה לא איזה, כמו שהוא דיבר על האם זה שכל אבן לא נשמעת בברזל בבית בהיבנותו. היום אז הרמב"ן על התורה הבאנו שהוא אמר שזה סלסול שנהג שלמה, שזה מצווה מן המובחר, והיו כאלה כמו שהבאנו את הקרן אורה שאמר שזה דרבנן, אבל החזון איש אמר לא, כל מה ששלמה עשה זה הכל בכתב מיד השם עלי השכיל, הכוונה שזה נאמר לו בנבואה. דוד המלך קיבל את כל ההוראות לגבי בניין המקדש, המידות והצורה בנבואה, והוא העביר את זה לשלמה, ולכן זה דברי קבלה, זה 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 מחייב, זה לא סלסול, זה לא דידור ואפשר לוותר עליו. זה מה שאומר החזון איש, מתמש גם פה. האבן שלמה של המזבח שכתוב בשלמה זה לא כמו שאמר שזה דרבנן, כמו שכך הבין אמר קורקוס, זה דרבנן, זה בכתב על ההשכיל. בזה הוא מסביר גם למה זה פסול. כלומר גם אם נגיד שזה דרבנן, אבל מה דרבנן? הייתי אומר אולי דרבנן זה רק להתחיל לדבות שלמה, אבל האם זה גם פוסל? מי אמר שזה פוסל, שאבן העזרה היא פוסלת, וגם שאתה מפורש שזה פוסל? אז החזון איש אומר, על פי מה שהוא אומר, כיוון שזה זה דברי קבולה, וזה נבואה, וזה מחייב, מכוח זה, זה לא רק מצווה לכתחילה, אלא זה גם פוסל. ככה אומר החזון איש. ואולי לבטא לקרחה ודאי פסולה. לשים לכתחילה אבן פגומה, ודאי שזה פוסל, וזה מקלקל, וצריך לשקל לשנות את זה. אבל הוא מחדש עוד יותר, רק שהוא בין המכתחילה אבן פגומה, אלא גם אם האבן נבנתה שלמה ונפגמה אחרי זה, גם היא נפסלה מכוח אותו פסוק, אלא נראה דהי בנאה אבן זון כנעולה. מה זה נעולה? זה לא נעולה. בהדפסות שלפעמים יש שינוי אותיות, כנפולה כנראה, הוא מתכוון לומר, אבן פגומה היא כאילו שאין אבן, כאילו שנפלה אבן, כמו שהיא נפלה אבן, ברור לנו שזה חיסרון שצריכים לתקן אותו, כך אבן פגומה, הפסול שלה, זה אומר שכאילו שאין לך אבן. זה המשמעות שהיא פסולה, זה כאילו שהאבן לא נמצאת. ולכן היא צריך להוציא אותה ולשים חדשה. ופסול פגומה נזכר בתוספת הפרק בית המגילד, אתן השם שאין הפדיון ותונה גניזה. כלומר, רואים שמה שהאבן הזאת היא קדושה, היא פגומה, ואין לה תונה גניזה. הוא מוכיח גם הלשון הזאת, אין לשון תאונת גניזה בדבר החזה למידת חסידות, אלא דינה היא שפסולה. כלומר זה לא רק אומר בעצם אבן הזאת התקשרה ורק עשינו פה איזה אידו, כמו שאמר אמר קורקוס, אלא זה מדין זה פסול. ובתוספת השם כתוב גם אבני הזרות, למדו שגם אבני הזרות וגם פוסל בהם. זה החזון איש הראשון. אחרי שחזה את החזון איש השני, שהוא נכנס לשאלה של תוספות, איך בנו את בית המקדש, תוספות שהתחיל ממזבח, והתירות שלו היה שזה על ידי אבנים קטנות, ואז הוא נשאר בשאלה לפי שיטת רבי יהודה על האבני הזרות. ומי הוא קשה? בית המקדש דכתיב אבן שלמה,
וכאמרי דעה ושמיר, רבי יהודה דעה ושמיר לבית המקדש. רצה לומר אם כן מוכח, הוא משתמש בדיוק הפוך, מוכח דשמיר מבקר המחליק בלי פגימה. כלומר הוא לא מקבל את תוספת הוכיחו, תוספת בעצם אמרו למה לא עשו לידי שמיר, אמרו תוספת שמיר כנראה עושה פגימה, מאיפה הוכיחו תוספת? מהגמרא בעבודה זרה. כן, אבל אומר, אבל החזון יש הולך הפוך, אם רבי יהודה אמר שבנו את אבני הזרות על ידי שמיר, כנראה שזה לא עושה פגימה, כיוון ששמיר צריך, הרי מבני הזרה צריכות להיות שלמות, אז זה לא עושה פגימה, אז עכשיו הוא צריך להסתדר עם הגמרא בעבודה זרה. ועד הקושה לדירתו בסוגיית העבודה זרה, למה לא תברנו על ידי שמיר? עכשיו הוא מביא סברות מקומיות לסברה בעבודה זרה. אפשר דנוכי שניח שמיר אל אבי של עבודה זרה לא חשיב ביטול, כמה שמקפיד על שבירתה, דרך כבוד בדעתו לעבד את הפקע. טוב, הוא רוצה להגיד, הרי מי עשה את השמיר? בעצם אני לא יודע למה הוא כתב את זה ככה. הוא הבין שאנוכי ישים את השמיר, כלומר שישבור את האבן על ידי שמיר, ואז השבירה תהיה שבירה ישרה. אבל בגמרא לא בדיוק כתוב ככה, רש"י לא הסביר ככה, רש"י הסביר שאנחנו נשבור אותה, אבל אחרי שנשבור, ניישר אותה עוד פעם את האבן השבורה, ואז, אבל הוא הבין שאנוכי ישים את השמיר. אז הוא אומר, החזון איש סברה בדיני ביטול עבודה זרה, נוכח ששם עבודה, בשביל לבטל עבודה זרה צריך לשבור, שנקרא שאתה מבטל אותה, אבל אם אתה חותוך אותה ישר, שזה סימן שאתה רוצה להשתמש את האבן, אתה לא, יש לך אבן גדולה ואתה חותוך אותה ישר לאבן קטנה יותר, זה לא נקרא שבירה שהיא מבטלת את השם עבודה זרה שלה, לכן זה לא ביטול. או אפשרות שנייה, שהאבנים היו עובדים את אבני המזבח, שגם החזיקו את האבנים הקדושות, ולפרן לא חשיב ביטול, אלא אם כן שברון. כלומר שלכן היוונים, השבירה של היוונים לא נחשבת לביטול. קיצור, הוא מסתדר עם הסוגיה בעבודה זרה, ולכן לפי הבנתו באמת שמיר עושה חיתוך בלי פגימה, וכך אפשר לבנות את האבנים. לפי הבנתו, הוא לא צריך את הצירות של תוספות, שאמרו שבנו על ידי אבנים קטנות, אם לפי הבנתו באמת שמיר לא עושה פגימה, אז אפשר לבנות על ידי שמיר, שיחזור שמיר. אבל כמו שאמרתי, בימינו אפשר לבנות מזבח על ידי לייזר, אז זה בסדר. מבחינה הזאת אנחנו בסדר, בעבונה של אבנים שלמות. טוב, זה לגבי אבן פגומה. לגבי אבן שנגע בברזל. כן? אז אבן שנגע בברזל היא יותר חמורה מאשר אבן פגומה. אבן פגומה אמרנו שמי שבונה אבן פגומה זה עשה. ודיברנו שבעזרה היה דיון אם זה דרבונו לפי המערכת קורקוס, אולי זה דברי קבולה, אבל אבן שנגע בברזל, אז זה כתוב במפורש, כותב הרמב״ם כן בהלכת את וב, כל אבן שנגע בברזל אף על פי שלא נפגמה פסולה לבניין המזבח ובניין הכבש, שנאמר כי חרבך ענפת עליה ותחלליה. כן, זה הפסוק שיש גם, כמו שאמרנו, יש פסוק. כן, הפסוק ביתרו, ואם מזבח הבנים תעשה לו, אתה לא יתן גזית, כי חרבך ענפת עליה ותחלליה. כן? אז הרמב״ם בשלב ראשון מדבר על כך שהיא פסולה. מאיפה הוא לומד שאבן שנפיע עליה ברזל היא פסולה? כתוב ותחלליה. מה המשמעות ותחלליה? חיללת אותה. מה זה חילול? חילול הכוונה שזה לא ראוי לשמש לקודש, לבית המקדש, כמו כל המושג חילול לגבי בית מקדש. הוא מוסיף הרמב״ם, והבונה אבן שנגע בברזל במזבח ובקבש לוקה, שלמה לא תבנה את עין גזית. כלומר, מי שבונה אבן שחצבו אותה, או אפילו לא רק חצבו אותה, או לא רק ישרו אותה על ידי ברזל, אפילו שנגע בברזל, הפסוק דיבר חרבך הנפת עליה. אפשר היה להבין הכוונה, הנפת הכוונה שחתכת אותה,
חצבת אותה, אבל נגיעה באלמה? כן, אבל פסוק אומר, הרב אומר, אפילו נגיעה פוסלת, וממילא מי שבונה אבן שנגע בברזל, בונה אותה במזבח, זה כבר לאו. איזה לאו? לא תבנה את עין גזית. כאן אז יש כאן לאו ויש כאן פסול. כן, הרמב״ם בספר המצוות גם כותב את זה בלא תעשה עין תת. המצווה עין תת הוא שיזיינו לבנות מזבח מהאבנים שנגע בהם ברזל, ואומרו יתעלה לו תבנה את עין גזית חבל אותה ותחלליה, ואם בנה מהם מזבח הוא פסול ולא יקריבו עליו. יש כאן איזשהו דיון עורר אותו קצת מנחת חינוך, אבל אחרי זה בעריכות בתורת הקודש, שלכאורה יש לנו שני פסוקים. יש לנו פסוק לא תבנה את עין גזית, ויש לנו הפסוק שמופיע בדברים לא תניף עליהם ברזל, על המזבח שבהר עיבל, שגם הוא מקום. כן, אז זה לכאורה שני פסוקים, השאלה אם זה שני לאווים על שני דברים. אומר המלכת חינוך במקור 12, נראה מדברי הרמב״ם, זה דווקא אם בנה אבן שנגע בברזל הוקים על הלאו, כי על זה התורה הזהירה, לא תבנה, דהיינו אסור לבנות, אבל מזבח בנוי שנגע בברזל, נגד אותו אבן נפסל כמבואר שם, ראינו אותו ברמב"א, במשנה, ראינו אותו ברמב"ם שהאבן הזאת נפסלה, מי שנגע אם כן במזבח בברזל, הוא פסל את האבן, ומכל מקום אינו עובר בלאו, אין לאו על זה, זה מה שהוא פסל. יש אולי בעיה של מי שפוסל דברים קדושים, כמו שמי שמתמם, מי שמחלל, יש אולי בעיה, אבל את הלאו הזה הוא לא עבר. מקום הכי לא עובר בלאו, כי הנפת ברזל אין איסור, אלא שפוסל. האיסור הוא שלא יבנה אותו למזבח, אבל אם לא בנה אין לו קים. ואין שם במשנה למלך, שעוד מעט נראה את המשנה למלך בהמשך. ואיני מבין, כן, המנחת חינוך מתלבט, למה? למה לא נגיד שאולי יש פה אולי שני לאווים? המביא שם הדין וצריך שלא יהיה שום פגם במזבח שנאמר אבנים שלמות. וכן בעבודה זרה דף נ"ב, כלומר משתמשים בפסוקים שנאמרו בדברים על מזבח בהר עיבל, משתמשים בו כמקור לדיני מזבח. איזה, למה השתמשנו? השתמשנו לדין אבנים שלמות, שאמרנו שזה הדין דאורייתא לבנות אבן שהיא לא פגומה במזבח, למדנו מזבח עיבל. וכן בעבודה זרה כתוב שם נדברנו אבנים שלמות, והנה פסוק זה אבנים שלמות בפרשת כי דבר אצל מזבח בהר עיבל. וצריך לומר שלמרות שזה בהר עיבל וזה לא מזבח של משכן ממזבח, שלומדים מזבח דורות משם. היה אפשר להגיד אולי זה דווקא שם ולא בכל מזבח, אבל למדנו משם למזבח של המשכן. אם כן יהי דקן כתיב לא תבנה, שבמזבח של עתיב קורבנות בפרשת יתרו כתוב לא תבנה, אבל שם בהר עיבל כתוב לא תניף עליהם ברזל. אם כן נראה מהפסוק הזה שעליו הוא הנפת הברזל, ונעליו גם כן למזבח דורות, שחוץ מעליו שלא תבנה אפילו בבנוי מכל מקום אסור להניף, ואומר אליו זה לא תניף. הוא שואל לכאורה, פשט הפסוק לא תניף משתמע לא להניף ברזל על המזבח או על אבנים, אז למה לא למדו שיש גם איסור בהנפה? למה איסור רק על הבנייה ולא על ההנפה? אך בוודאי כך מבואר במחילתא ואינו בידי. איזה מחילתא? זה המחילתא שהראש הביא, שראינו את הראש במקום מספר 5 שהביא את המחילתא, הרי שבנה ויכול לא תבנה את עין אין פסולות, כמו שהראש הביא, זה המקום במחילתא שדיברו שהאיסור הוא לבנות, כן? לא האיסור בענף, האיסור הוא לבנות. אז הוא אומר, אני כנראה שזה המחילתא כך הבינה.
עוד הוא שואל, למה הגמרא בעבודה רק המון נמסרינו לא תניף עליהם ברזל? מה פתאום בכלל הביאו את הפסוק הזה? אם הפסוק הזה בכלל לא שמש, לא משמש כמקור אליו, למה הגמרא בעבודה זרה הביאה בכלל את הפסוק הזה? ואמרנו הביא את הפסוק המוקדם, המוקדם הכוונה בפרשת יתרו, למה הפסוק בפרשת כי תבוא? וזה במזבח דורות, הוא נשאר בצורך חיון. באמת, יש ראשונים שסוברים שיש שני לאווים. יש לאו שלא תבנה ויש לאו שלא תניף, זה במקור 13, כך כותב הסמ"ג והיראים. אני מביא פה את זה בשום, בתורת הקודש, הוא כותב, שיש שיטות ראשונים שמנעו איסור גזית במזבח לשני לאווים. לאו דלא תבנה ולאו דלא תניף. והוא דעת הבאג, וכן ספר האזהרות לרבי שמעון בן גבירול, וכן במשך הוא כותב, וכן ביראים כותב, ציווה יוצרנו שלא להניף ברזל על המזבח לפוסלו ולחותכו. תכתיב בפרשת תבוא, בנית המזבח השם לכל אותו לפניהם ברזל. כן, הוא הביא את הפסוק שלא להניף ברזל על המזבח. אבל השאלה באמת, האם הוא סובר שהאיסור הוא בענפה, או שהאיסור הוא אסור לך להניף, מפני שאם תניף זה ייפסל ולא תוכל לבנות. אבל האם יש איסור גם בפעולת הענפה, או רק שהענפה תפסול וממנה תעבור על האיסור שתבנה? הוא כבר פרש לנו מצווה שינות לבלב דלא תבנה אתן גזית, ולמה שנה עליו לעבור, כתוב לעבור עליו בשני לאווים. כן, אז מעניין שהעיריים, גם אם הוא אמר שמונים שיש שני לאווים, אבל הוא לא אמר ששני לאווים כל אחד מדבר על משהו אחר, כמו שהמנחת חינוך שאל. הוא רק אמר שמי שעושה את זה עובר בשני לאווים, מי שעושה את מה עובר בשני לאווים? מי שבונה, לא מי שעמנית. הוא לא אמר כמו שהמנחת חינוך שאל, שאולי באמת יש שני לאווים, אולי יש שלב שלא לבנות ומי שמניף עובר גם בלאו לא תניף. הוא רק אמר לעבור בשני לאווים, אבל עדיין הוא לא לקח. אבל יש ראשונים שמונים את זה בשני לאווים. על בסיס שני הראשונים שמונים את זה בשני לאווים, בא התורת הקודש של רב מאות חיידן ורוצה להסביר גרא קשה. הגרא במקור מספר 15 על משנה במידות שדיברה, המשנה שם במידות הביאה פגימה והביאה והביאה נגיעת ברזל. יש פה אגב, לא קראתי, מקור מספר 14, הדין הזה שדיברנו עליו, שאם אבן נפגמה אז האבן אחת פסולה והשאר כשרה, זה מופיע במשנה במידות על פגומה, לא מופיע על נגיעת ברזל. כן, כך כתוב, נפגמה אחת מהם, היא פסולה וכולם קשרות. ולא מופיע פה בכלל על נגע ברזל, אולי נגע ברזל הדין שונה. אבל אם נזכר בראש, במקור מספר 8, הוא הביא מחילתה, שהמחילתה דיברה באמת על נגיעת ברזל. ושם הוא הביא את רבי נתן שאמר, הרי שבנה שתי גזרות שניף עליהם ברזל, שמר לכל המזבח יהיה פסול, תלמוד אמר לו, תביא אתן גזית, אין פסולות ושאר כל מזבח כשר. המחילתא הזאת אכן כותבת את הדין הזה, שהפסול זה אבן והשאר כשרות, על אבן שנגע ברזל. זה לא כתוב במשנה. הכסף משנה, במקור מספר 14, על הרמב"ם שכתב פה בהלכה תזיין, אבן שנפגמה, או שנגע בברזל, אותה אבן פסולה והשאר כשרות. שואל הכסף משנה, המשנה דיברה על אבן שנפגמה, איך הרמב"ם הביא גם את הדין שנגע בברזל? אולי נגע ברזל יהיה דין שונה, אולי יהיה יותר חמור. ודאי שנגע ברזל זה יותר חמור, כמו שראינו, יש לב, יש מלכות, אבל אולי זה יותר חמור גם לעניין זה. כן, כותב הכסף משנה, משמע לרבינו, דו הדין נגע בברזל. כלומר הרמב"ם הסיק, שלמרות שהמשנה דיברה על
אבן שנפגמה, אותו דין גם לגבי נגיעת ברזל. זה הכסף משנה. יכול להיות, אולי שהרמב"ם גם ידע את המחילתא. שהמחילתא, כמו שהראש הביא, אמרה במפורש על נגיעת ברזל, שגם היא פסולה והשאר קשורות, אז יכול להיות שזה המקור של הרמב"ם. אבל כותב הכסף... מה? יש את זה, יש, תפתח את המחילתא ותראה את זה. למה הכסף משנה לא הביא אותה? מי? היא לא בידי, יכול להיות שהמיך חתכין עם כל הפקיעות העצומה שלו, לא היה לפניו ספר מחילתא. זה לא היה ספר שכיח. איפה המחילתא בישיבה נמצאת, אתה יודע? זה לא ספר נגיש, זה ספר שנמצא למטה בספרייה, בצד, בפנים, יש מחילתא דרשב"י, מחילתא דרבי שמעאל, יש כמה מחילתות שם. אבל זה לא מופיע פה בספרייה, אפילו פה בספרים הנגישים והשימושיים. אז לא, לא, האמין חמצחיל לא היה, יכול להיות שגם הכסף משנה לא היה, לא אף על פי שצריך להיות שלאחר המחילתא, הראש מביא את המחילתא. ולאגרא. הוא ציטט אותה. אגרא לא. אגרא? אגרא עשה חילוק, ובאמת אגרא זה גרא קשה. אגרא כותב ככה. על המשנה שאמרה נפגמה אחת מהם אי פסולה והשאר קשרות, כותב אגרא, פירוש החילוק שבין נגיעת ברזל לפגימה, שאם נפגמה אחת מהם היא פסולה וכולם כשרה, אבל אם הוא עלה ברזל על מקצת המזבח, פסול כל המזבח. צגרה א' אגרה לכאורה, כמו שאמרנו, הוא לא כמו המחילתא שהראש הביא, הוא לא כמו הרמב״ם. באגרה הוא בדרך כלל איש של מקורות, הוא לא ממציא המצאות. זה מתאים להגיד לאיזה אחרון, לאיזה פלפול, שאולי כאלה רוצים להגיד לו שהאגרא אמר למה המשנה נקטה דווקא בנפגמה אי פסולה והשאר כשרות, והמשנה במידות לא הביאה על, על נגע ברזל, ולפני כן המשנה דיברה על נגיעת ברזל שפוסלת. כתוב, האבנים שלו לא עבר ברזל, הברזל פוסל מגדיה, פגימה לכל דבר. למה אחרי זה כתוב נפגמה אחת מהם היא פסולה ולא כתוב את זה גם על נגיעת ברזל? זה, אם זה, אז זה יכול להיות המקור לגרא? יש כאלה שרצו לומר, כן, אבל הגרא עושה חידוש גדול, לא יודע אם הוא התכוון לדינה, כיוון שהרמב״ם לא פסק ככה, אבל הגרא מבין שאכן אם נגע ברזל במקצת כל המזבח פסול. כנראה. כנראה שצריך לפרק את כל המזבח. ואי אפשר להשתמש באבנים הישנה? זה מה שהערתי מקודם. אני דעתי אולי יכול להיות, שלא יודע אם זה פסול שממש פסל. האבן שבה נגע הברזל, ודאי שלא. האם תגיד ש... עוד מעט תראה, יש סברה כזאת לפי תורת הקודש, שהוא רוצה להסביר את הגרא, שיכול להיות שבאמת זה נחשב כאילו שהוא נגע בכל האבנים, לא יודע אם הוא נגע באבן אחת, אבל כיוון שכל המזבח מחובר, ועכשיו זה כמו יחידה אחת שלמה, אז נגיעה במזבח היא כאילו, באבן אחת היא כאילו נגיעה בכל. כל מה שכל אבני לחוד היא בחוץ, הוא נגע באבן אחת, אז שאר אבנים לא. אבל אם המזבח בנוי והוא מעודק ויסיד ומחובר, אז זה כבר בניין אחד. ככה עוד מה, תורת הקודש רוצה להסביר. זה אולי אם נפלה לו לא, אבל מה קורה אם יש אנשים, יש גם אנשים לאחיס כאלה. יש איזה כאלה, אתה יודע, כאלה מייחים לנשק, כאלה, כל מיני כאלה, שהם רוצים לדפוק את היהודים. תמיד היו כאלה שרצו לדפוק את היהודים, ויכול להיות שמישהו בא ונותן מכה. אם מישהו נפל לו, אתה יכול להגיד שאולי זה גרמה, אולי זה לא פוסל, אולי צריך דווקא מייסה, אתה צריך לאכול הדין בסברות שונות. למרות שפה כתוב אפילו שלא מתכוון, כמו שכתוב שמי שסייד ונגע באיזה מברשת עם ברזל, זה גם פוסל. שאלה יכולה להגיד, זה דבר שלא מתכוון, הוא לא התכוון לגעת, הוא התכוון לסייד. משמע שעצם הנגיעה פוסלת, אבל שאלה. אז זה חומה גדולה מאוד. כאילו ממש צריך לעמוד שם השומרים, וזה הולך חלק מתפקיד הלוויים, משמר המקדש, שבאמת צריכים לבדוק ש... כמו שיש מגנומטרים שאף אחד לא נכנס עם, עם ברזלים. וסכיני השחיטה,
שהם נמצאים, מי שעומדים שם כנראה שאומרים שלא יהיה שום מגע בין הסכינים ובין המזבח. טוב, אבל הגרא, באמת הגרא זה קשה. התורת הקודש מנסה להסביר את הגרא. הוא רוצה להסביר את הגרא על פי השיטות של שאמרו שיש שני לאווים, שיש לאו שלא תבנה ולאו שלא תניף. אז על פי זה הוא רוצה להגיד במקום מספר 16. נראה לי לומר שבדין גזית דתרי הלכות נאמרו בדין זה. דמשמעות אמר לא תבנה תן גזית, ובדברים למה לא תניף עליהם ברזל. ונראה לומר דקרא דלא תבנה הוא בדין גזית שלפני הבניין, ועליו דלא תניף הוא במהרי בדין גזית שלאחר הבניין. כמו שרצה לומר המנחת חינוך בשאלה שלו. טוב, מביא פה מקור שלו איזה אבן עזרא. ולפי זה נראה דדין גזית קודם הבניין אינו עושה חלות פסולה כל המזבח, כי אם על אותה אבן, ולהתמעט מקרא שובה במחילתה. הוא מבין שהמחילתה שאמרה אותה אבן פסולה והשאר פסולות זה האבן שלפני כן. אבל זה קשה, כיוון שהמחילתה במפורש אמרה שהוא בנה. טוב, אבל המחילתה באמת דיברה שבנה אבן אחת. בנה, המחילתה שדיברה, אם בנה שתי גזוזות שניף עליהם ברזל, שומע אני כל המדוח יהיה פסול. המחילתה לא דיברה שהוא נתן בברזל אחרי זה. הוא בנה אבן, שזה לא פסול את כל המזבח. זה המחילתה, זה לא תבנה. מה שאין כבדין לא תניף, דמרי לאחר בניין, לקשומיות פסול בכל המזבח. ויש לומר עוד סברה מה שאמרנו מקודם, בכל אבן קדושת מזבח עליה, והנפת אבן ברזל על האבן האחת, אבל הנפת ברזל על כל המזבח, ולכך נפסד פסקולו. ובזה התשבית הביא הגרא, שהגרא מאירי בדין גזית שלאחר הבניין. כן, יכול להיות שבזה רוצה לתרץ את הגרא מהמחילתא, כמה שהמחילתא דיברה על אבן, על בנייה לפני כן, אבל הגרא מדבר על אבן שאחרי כן, שרי שלאחר הבניין, והביא מעתיתית מידות, יקטן נפגע אחת מפסולי פסולי כל המקשרות. הכוח מהיר שזה נפגע מחר הבניין. דברי שקטן נביאים שם אבני שלמות של נפל מרזל, וזה הדיוק דברי הגרא. דווקא בנפגע מחר הבניין, היא פסולה ואשר קשורות, אבל גזית פסול כל המזבח. אבל זה לא הרמב״ם. כמו שהרמב״ם מפורש כתב, שגם ברזל שנגע אחר שנבנה את המזבח. אבל אני רוצה להסביר שיכול להיות שהגרא אולי במשנה לפחות, המשנה, ואולי גם הבחילתא לא קשות על הגרא. טוב, זה המצאה יפה, אבל הגרא שבדרך כלל הוא מתבסס על מקורות, זה פה לא כתב שום מקור, זה קצת חידוש גדול הגרא הזה. יש חידוש נוסף שתוספות מעלה והאחרונים דנים עליו, שתוספות במקום מספר 17 שהוא דן בשאלה ששאלנו איך בונים את המזבח, מה שהתוספות בחול, יש גם אותו תוספות בסוכה. ואז תוספות בסוכה, באמצע, כותב, אם תראו אותה במקור 17 באמצע, היינו יכולים לחלק בין קודם שהוקדשו אבנים למזבח, דעודם חולים לאחר שהוקדשו. אבל אין צריך. ואז הוא אומר את התורות שלו שלקחו אבנים שהם מהים. אבל תוספות מעלה חידוש גדול, לחלק, לפחות הוא כאן מדבר בדיני פגימה, השאלה אם גם על דיני ברזל, אבל בדיני פגימה הוא יכול להיות שהוא רוצה לחלק שהאבנים, שכל האיסור לא, הוא לא מדבר על זה, הוא מדבר על ברזל. הוא רוצה לחלק על ברזל שלפני שהאבנים הוקדשו, אם לגע בהם ברזל, זה לא פסול. כל הפסול של נגיעת ברזל, זה לאחר שהקדישו את האבנים לבניית המזבח, אז אל תניף עליהם ברזל בשביל ליישר אותם. אבל אם עדיין לא הקדשת אותם, אלא רק אולי חצבת אותם, וישרת אותם, ולא עשית את זה, עדיין לא הוקדשו, אז אולי מותר, וככה אפשר לבנות אבני מזבח שלא יקדישו אותם ולעשות את זה לפני כן. תוספות אומר, אין צריך לחילוק הזה, כיוון שאני יכול להגיד שעשו באבנים קטנות, אבל משמע שעצם הסברו של תוספות
הוא לא לגמרי חזר בה. חידוש גדול. נגע ברזל, אבל אם לפני שהוקדש, הברזל לא פוגע, הברזל פוגם רק באמש שהיא כבר קדושה, גם אם עדיין לא הולכה למזבח, אבל ברגע שכבר הקדישו אותה לצורך המזבח, היא כבר אז חלה פסול. כן, המשנה למלך שהוא, בספר באר שבע, שזה פרשן על סוטה, הביא את התרות הזה של תוספות, המשנה למלך במקור 18 חשב שהמקור של השיטה הזאת זה הבאר שבע, אבל בעצם המקור של השיטה הזאת זה תוספות בסוכה, והוא דוחה את השיטה הזאת. נראה, דעלה בדעת הרב לומר, דאיסור זה, דלא תניף עליהם ברזל, אינו אלא באבנים שכבר קדושו למזבח. אבל באבנים שלא קדושו, אף שהונף עליהם ברזל מותרים למזבח, וזה אינו נראה כלל. ומה הסברה שלו שזה לא נראה? הוא לא תוקף את זה דווקא בגלל השיקול שלכאורה עצם הנפת ברזל על אבל כבר פוגמת אותה בעצמותה, ולכן גם לפני שהוא קדושה כבר נפגמה. הוא תוקף את זה מסיבה אחרת. דאיסו אינו בשעת הנפת הברזל, כי אם בשעת הבניין, בכתיב לא תבנה את אנגזית. הוא נכנס לחילוק שהזכרנו אותו מקודם עם המנחת חינוך. כלומר שהחילוק הוא אומר, אם היית אומר שהאיסור הוא על מייסה הנפת הברזל, היית יכול לומר שכשהאבן לא הוקדשה, אין איסור, זה סתם אבן, אז אין איסור, אז אולי זה גם לא פקלקל, אבל אם זה הוקדש, שאז אסור לה, אז יש איסור, לכן זה גם פוסל. ככה אם הייתם מבין שהאיסור הוא מייסה הענפה, אבל כיוון שאנחנו ראינו שהאיסור הוא לא מייסה הענפה, אלא האיסור הוא הבנייה, אז אם זה הבנייה, הבנייה היא אוסרת כל אבן שהיא נגע בברזל. אז מה זה משנה שנגע לפני שהוקדשו? כיוון שהפסול הוא הנגיעה. אז גם לפני שהוקדשו, אם נגע בברזל, האבן הזאת היא התקלקלה. היא פגומה להיבנות במזבח. ולכן אין לך לבין הקדושו ולא הקדושו. כמו הוא תולה את עיקר החילוק שלו במתי חל האיסור. הוא מבין שאם היית אומר שהאיסור במייסה הענפה, אז כן היה אפשר לקבל עליו את החילוק הזה של תוספות. המנחת חינוך גם הקשה עוד קושייה על השיטה הזאת של תוספות מהגמרא בעבודה זרה שדיברנו עליה, שהגמרא בעבודה זרה שם אמרה שאבני המזבח ברגע שנכנסו היוונים חל עליהם דין של באו פריצים וחיללוה והם יסו לחולים, ומכוח זה הם נאסרו ככה, ולכן אחרת אין אדם עושה דבר שאינו שלו, אז גם אם עבדו איך הם עשרו, כן? ולכן, ועל זה הגמרא שואלת אחרי זה מה לעשות עם האבנים האלה שכבר נאסרו, מה לעשות איתם. אומר המנחת חינוך ככה, אם האבנים יצאו לחולין אז כבר פקעה קדושתם, אם יצאו לחולין. רואים בגמרא שלמרות שפקעה קדושתם, ובכל אופן אומרת הגמרא שאי אפשר לשים אותם על ידי ברזל כיוון שזה יקלקל אותם למזבח. אז רואים שגם אבנים שלא קדושות אי אפשר להניף עליהם ברזל, ונשאר בזה בצורך עיון על התוספות. יש באחרונים שלא הבאתי פה כמה חילוקים בספר בית יצחק, בספר תורת הקודש, שרצו לומר שלמרות שיש הבדל בין אבנים שבכלל לא היו קדושות ובין אבני המזבח שהיו קדושות, וגם אם חלו הם דיבר פריצים בחללוה, אבל עדיין לא הופקעו לחלוטין מהשיוך שלהם. האם זה לא הופקעו לחלוטין מהבחירה שהם נבחרו למזבח, לא הופקעו לחלוטין. יכול להיות שיש כאלה סורים שברגע שעם ישראל נכנע חזרה לבית המקדש, חזרה הקדושה עליהם. יש כמה וכמה הסברים באחרונים שרוצים לומר שדווקא בסוגיה שם, למרות שהחולין הוא אפשר את החילול, אבל עדיין נשאר בהם איזה שהם שיערים של קדושה, שמכוח זה האיסור הזה שלא תניף, עדיין הם נקראות קדושות, ולכן הסוגיה בעבודה זרה לא קשה. אבל באמת עצם הסברה של תוספות היא סברה מאוד מחודשת. למרות שתוספות רק אמר לא צריכים אותה, אבל תוספות לא חזרו מהיסוד שלה, מהסברה שלה. יכול להיות שהם אמרו, אולי תוספות אמרו, יכול להיות שהם חזרו בהם, הם אמרו אם אין לי ברירה, אז אני אחדש את החידוש העצום הזה, לחלק בין הקדושו ולא הקדושו. אבל כיוון שאני יכול למצוא תורץ אחר שלקחו אבנים קטנות, אז אני לא אגיד את החידוש הגדול הזה.
אולי גם תוספות מסכימים שזה חידוש גדול מה שהם בעצמם אמרו. טוב, נקווה בעזרת השם ש... כמו שאמרנו, שנבנה את בית המקדש.